במהלך הכשרתם, מתמחים ברפואה לומדים אינסוף טכניקות, ניתוחים והליכים שישמשו אותם מאוחר יותר להצלת חיים. היכולת לזכור את המיומנויות האלה עשויה להיות עניין של חיים ומוות. בהקשר הזה, במחקר משנת 2006 חילקו כיתה של מתמחים בכירורגיה שלמדו לתפור עורקים לשתי קבוצות. כל קבוצה קיבלה את אותם חומרי לימוד, אבל קבוצה אחת יישמה שינוי קטן באופן שבו היא לימדה אותם. כשהקבוצות נבחנו חודש לאחר מכן, הקבוצה הזאת ביצעה את הניתוחים משמעותית טוב יותר מהמתמחים האחרים. בהמשך נסביר מהו סוד ההצלחה של הקבוצה הזאת, וגם נדבר על שתי טכניקות לימוד יעילות במיוחד שאפשר ליישם בכיתה ומחוצה לה. אבל כדי להבין למה השיטות האלה עובדות, בואו נראה קודם איך המוח לומד ומאחסן מידע. נניח שאתם מנסים לזכור את האנטומיה של הלב. כשאתם לומדים מושג חדש, הזיכרון מקודד באופן זמני בקבוצות של נוירונים באזור במוח שנקרא ההיפוקמפוס. כשאתם ממשיכים ללמוד על פעילות הלב בכיתה, או לומדים על חדרי הלב לקראת מבחן, אתם מפעילים שוב את אותם נוירונים. הפעילות החוזרת הזו מחזקת את הקשרים בין התאים ומקבעת את הזיכרון. בהדרגה, הידע על האנטומיה של הלב נשמר לטווח ארוך בתהליך שמערב אזור נוסף במוח, שנקרא הניאו-קורטקס. עדיין לא ברור לגמרי איך המידע עובר מאחסון לטווח קצר לאחסון לטווח ארוך, אבל ההנחה היא שזה קורה בין תרגולים ובעיקר במהלך השינה. כאן המידע החדש משתלב עם מושגים קשורים אחרים שכבר למדתם, כמו איך למדוד דופק או האנטומיה של איברים אחרים. והתהליך לא מסתיים שם. בכל פעם שנזכרים באנטומיה של הלב, אתם מפעילים מחדש את הזיכרון לטווח ארוך, והדבר הופך אותו לרגיש לשינויים. המידע יכול להתעדכן, להשתפר ולהשתלב מחדש עם פיסות מידע נוספות. כאן נכנסת לתמונה שיטת הלימוד הראשונה שלנו. לבחון את עצמנו בעזרת כרטיסיות לימוד ומבחנים קצרים, מכריח אותנו לשלוף את המידע, וכך הזיכרון מתעדכן ומתחזק. יש סטודנטים שמעדיפים שיטות אחרות, כמו קריאה חוזרת של ספרי הלימוד או הדגשה של הערות, אבל השיטות האלה יכולות ליצור תחושה כוזבת לגבי היכולות שלנו, מאחר שהמידע נמצא ממש מולנו. לעומת זאת, לבחון את עצמנו מאפשר להעריך בצורה מדויקת מה אנחנו באמת יודעים. אבל מה אם אנחנו לא זוכרים את התשובות? אין מה לדאוג. למעשה, טעויות יכולות לשפר את הלמידה לטווח הארוך. ההנחה היא שבזמן שאתם מתאמצים למצוא את התשובה, מופעלות במוח פיסות מידע שקשורות לנושא, ואז כשמגלים את התשובה הנכונה, המוח משלב טוב יותר את המידע הזה עם מה שכבר למדתם. השיטה השנייה שלנו מבוססת על הראשונה. כשמשתמשים בכרטיסיות לימוד, מומלץ לשלב אותם עם כרטיסיות של מספר נושאים. שילוב של המושגים שמתמקדים בהם בתרגול יחיד, יכול להוביל לשמירת מידע מוצלחת יותר מאשר תרגול של מיומנות אחת או נושא אחד בכל פעם. אחת ההשערות להצלחת השיטה היא שבדומה לבחינה של עצמנו, מעבר בנושאים שונים מכריח את המוח לשכוח באופן זמני את המידע, ואז לשלוף אותו, וכך לחזק עוד יותר את הזיכרון. ייתכן שתמצאו הקשרים בין הנושאים ותבינו טוב יותר את ההבדלים ביניהם. אחרי שהסברנו איך ומה ללמוד, השיטה האחרונה שלנו קשורה לזמן שבו כדאי ללמוד. פריסת התרגולים על פני מספר ימים מאפשרת מנוחה ושינה בין כל תרגול. כשאתם מתנתקים, המוח עובד באופן פעיל, והוא מאחסן ושומר את המידע בניאו-קורטקס. אולי זה נשמע הגיוני לחרוש לילה לפני הבחינה, הרי החומר יהיה טרי בזיכרון. אבל המידע לא יישמר בטווח הארוך. זה מחזיר אותנו למתמחים ברפואה. שתי הקבוצות למדו את הליך הניתוח במשך אותו זמן, אבל קבוצה אחת למדה את החומר ביום אחד, ואילו הקבוצה שהצליחה יותר למדה את החומר במשך 4 שבועות. 3 שיטות הלימוד האלו מוצלחות, כיוון שהן פותחו במחשבה על המוח. הן משלימות ומחזקות את הדרך המדהימה שבה המוח פועל וממיין ושומר את שפע המידע שהוא סופג מדי יום. המשיכו לתת למוח שלכם חומר למחשבה בזמן שאתם לומדים כיצד הוא פועל. הרשמו לערוץ שלנו או צפו בסרטונים אלה. המוח שלכם יודע לכם.